שלום, זו צילי, היא בת 3.5 חודשים, והיא מחכה שמישהו יאמץ אותה באגודת צער בעלי חיים, ישראל תל אביב. היא בעצם מעורבת עם זאב, והיא מותק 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 של גבורה, וגבורה טובה, תראו אותה. והיא ממש רוצה שיהיה לה בית חם, לשחק, לאכול, לישון. אז אם בא לכם כלב שאוהב אתכם ויחבק אתכם ויתקרבה איתכם בלילה, נראה לי שזו צילי, נכון?